מה קורה חברים? היום אנחנו משחקים סיינטרו טיירד 3 ואתם היום בערוץ של ליאור. אוקיי, בוא נפתח את הדלת. בוא נראה איזה מכונית ניקח. זה מטוסים. אני חושב שאני ניקח את זה. אני נהג גרוע, אז אל תתייחסו אליי. דווקא אני נוהג טוב. תראו איזה קטלני. יאו. מה זה האורות האלה שם? אתם רואים אורות בצבע אדום, נכון? מה זה? הנה, שם, איפה ששלחתי את האש. והנה אני נוחת. אוקיי. אם אתם שמים לב, יש לי עקבים של בנות. אז כאילו, זה נראה כאילו אני אישה. ובום. בוא ניקח את האוטו. רגע, בוא נלך איך קוראים לזה? איפה זה? בוא נלך לחנות בגדים. זה רחוק החנות בגדים, איפה זה? איך אני הולך לחנות בגדים? טוב, בוא נראה איפה אני הכי קרוב. הנה, לכאן. נלך אני אעשה איזה משימה. אוי לא, משטרה. בוא ניסע מהר. וניסע. אני מקווה שזה לא יהיה חרא משימה, אני לא אוהב חרא של משימות. אוי לא, שיט, יורים עליי. לא. אני עכשיו עושה משהו קסום, אז אל תסתכלו למה זה... תלמדו ממני את הדברים האלה. יופי, עכשיו בוא נתחיל. אוקיי. אני גרוע בסנייפר. יאללה. חושבים אני לא יודע שהם מסתתרים שם מאחורי על המכוניות האלה. אוי לא. לא משנה, אבל השלמתי משימה. בוא נלך למקום אחר. בוא נלך למאפ ונלך איפה נלך? נלך
כן, ואני יכול להקליט רק 10 דקות, אז מתי שזה יצא זה באמת יצא, כאילו, מתי שזה יפסיק לצלם זה זהו, כאילו, בגלל שצילמתי 10 דקות. בוא נראה, הנה יש פה עוד אחד קרוב לידי, בוא נלך אליו. אוקיי, בוא ניקח אוטו. אוטו דווקא נחמד. או לא, שיט. הגלגלים שלו התפוצצו. בוא ניקח אותו משטרה, הכי כיף. וואי, אני נהג גרוע. הגענו. וואי וואי. תשמעו, זה היה נחיתה קטלנית. בואו תראו משהו מגניב. הייתם? תראו את האגרוף שלי. הייתם איזה חזק? שיט, משטרות. לא. וואי, הוא לא מבין, אין בעיה. אני אשתיק אותו. הייתם? איזה יופי. נראה לי סיימתי כאן. לא. יש פה עוד. הנה. הייתם איזה תרגיל מוכשר יש לי? בקיצור, אני רוצה להגיד לכם שאם זה מפסיק לצלם, תדעו שאמרתי תעקבו בערוץ שלי ותיתנו לייקים ואני אעלה עוד גיימפליים, טוב? תמות כבר, כמה זמן? יש. זהו, אני חושב שנשאר לי עוד אחד וזהו. עוד אותו אחד וסיימנו כאן. בראש זה הכי טוב לפגוע בהם, הם מתים ישר. בוא הנה, יא פחדן. וואו, מלא, תראו כמה. מלא. זהו, עוד איך... וואי, יש פה מלא, תראו. עוד הרבה באים. טריליונים באים. באים. תראו מה אני עושה לה, היא מתה? היא מתה. טוב, לא משנה. תראו. מה אני יכול לעשות? רגע. תראו. אני יכול לקחת אחד. תראו, אני נוסע עם המטומטם הזה. רגע, איך עושים את זה? נו, למה אני נכנס לאוטו? הנה. תראו, ראיתם מה אני יכול לעשות? אני יכול לקחת אותה בתור בת ערובה. ואז... בדיוק, ואז הוא יכול לפוצץ אותה. אני נלחם גם במשטרה וגם בגנגסטרים, אתם קולטים מה זה? סבבה, אין בעיה, אם זה מה שאתם רוצים. אין בעיה, מה איך עכשיו? מי יורה עליי? זה מכאן. וואו, מלא חמולות. יואו, לא רק